We start again. C'est la sort de mi peuple là, papier. Je mi peuple là. Mato sa, malo. יכול רק... עוד אתה מוסיף בעצמי שאני כזה גבר. ננה! וואט! שעה! עושה חרקות בכביש. הוא משחק אותה עדיף. ביטר אסיס חמודית, ביטר אסיס. ו... אוי לא. ו... איזה סרטן. אני פה! לא שם! נכה! מה קורה חבר שלי? בוא לפה. אולי הייתי בתוך הבוט! 1, 2, לוקח לך קיר? 2 bucks! 200! דרימה. איזה אף חתיר. סלע סורי מפפל